עשיתי לעצמי, אני נותן לך טיפ איך להיפטר מאנשים שמציקים לך. או במילים אחרות, איך להיפטר מעצמך. בסדר? זה הצעה כללית, זה לא פרסונלי, תיקח את זה אישי, תיקח את זה מאוד אישי. תסתכל. אם מישהו מציק לי, ויש בזה שכל, זה לא סתם. אם מישהו מציק לי, אני פשוט נותן לו תשובה, כמו שיש הצעה שהוא לא יכול לסרב לה, אני נותן לו תשובה שאני יודע שהוא לא יכול לעמוד בה. מה? לא שהוא לא יכול, שהוא עוד לא עמד בה. נגיד שמישהו אומר לי, אתה יודע, בחדק חקרתי את האמת, ואני יודע מה האמת ועדיין לא טוב לי. אני אומר, מה, באמת אין לך ספקות? נגיד שמישהו אומר, עזוב, בדקתי עד הסוף, והראה לי. מה, באמת בדקת עד הסוף? אני כאילו נותן לו רף שאני יודע שהוא לא עבר אותו. עכשיו, אני נתתי לך רף של תצמד לך מהצדים, כי אני יודע שאתה לא יכול לעשות את זה. מה זאת אומרת, כי אני יודע שאתה לא יכול לעשות את זה? כי אני יודע שעוד לא עשית את זה. בוא תסתכל. אם השכל שלך מציק לך, קודם כל, מה השיטה הכללית אומרת? אם השכל שלך מציק לך, הרגע שלך מציק לך, ואתה רוצה להיפטר ממנו, שלח אותו למשימה, לביצוע, שהוא לא יחזור משם. לדוגמה, תגיד לו, תקשיב. אני מוכן להקשיב לך, רק אם תביא לי נימוק משכנע. זאת אומרת, נגיד, אם נגיד משהו מחשבה מציקה לך, זאת אומרת, אני חייב לתת למחשבה הזאת איזה קונטרה, שהיא לא תחזור לפה יותר. אתה אומר למחשבה, אין בעיה, אני מוכן להקשיב לך, בתנאי שתסבירי לי שאני יכול להיות בטוח ב-100% שאת נכונה. אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שהיא נכונה, לכן היא מתפטרת ממך. אתה הבנת את הכוונה? אם אתה רוצה להתפטר עם מישהו, אתה נותן איזו משימה שהוא לא יכול לעשות, ואז הוא לא חוזר. 100% נותן לך לעשות. אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי מה אמרתי. אם מחשבה מציקה לך ואתה רוצה להיפטר ממנה, אתה אומר למחשבה, תקשיבי, אין לי שום בעיה להסכים איתך, אין לי שום בעיה לעשות מה שאת רוצה, אבל בבקשה תשכנעי אותי ב-100% שמה שאת אומרת זה נכון. זה הכל. אתה מעביר את הכדור, אתה אומר לה, אני לא נגדך, רק את לא משכנעת אותי שאת צודקת. עכשיו, בוא נתקדם לסיפור שלך. מה זה נקרא להצמד לשכל או לרגש? מה הכוונה? הכוונה היא שתיקח את מה שיש לך קונפליקטים בראש, תתחיל לבדוק מה האמת, ותצמד לאחד מהם. עכשיו, אם תצמד לאחד, במה יקפוץ לך? ההפך. ואז תצמד להפך, יקפוץ לך ההפך, תצמד להפך, יקפוץ לך ההפך, ואז מה הפתרון ללופ הזה? לחפש מה האמת. ואני אומר, אם תחפש מה האמת, אתה תגלה ששני הצדדים נכונים בו זמנית, ותראה שאין הבדל ביניהם. עוד פעם, אם אתה תיקח מחשבה שאומרת לך, אני צריך לעשות X, ויש לך רגש שאומר, אני צריך לעשות ההפך, בסדר? שניהם זה שכל, שניהם זה רגש, זה אותו דבר. אחד ועוד אחד שווה 2 זה רגש. אם היית מרגיש שזה 3, היית אומר, זה 3, אתה רק מרגיש שזה 2. למרות שיש כאלה שגידו שזה שכל, זה רגש. וגם רגש זה שכל, זה אותו דבר. עכשיו, מה זה שכל? משהו שאתה חושב שהוא אמת. מה זה אמת? משהו שאתה מרגיש שהוא אמת. זה בסוף אותו דבר. עכשיו, אם אתה אומר לך תצמד לרגש, מה הכוונה תצמד לרגש? הכוונה היא, תבדוק מה האמת. כי אתה הרי לא באמת יכול להצמד לאחד הצדדים יותר מלצד השני, כי שום צד הוא לא מחויב. עכשיו, כשאני אומר לך תצמד לשכל, לא תצמד לרגש, הכוונה היא, תבדוק מה האמת עד הסוף. זה במילים אחרות, אבל אם אני אגיד לך, תבדוק מה האמת עד הסוף, תגיד, מה אני אבדוק מה האמת? מה יש לי לבדוק? אז אני אומר לך, הנה, אתה לא מקשיב לאמת שלך. אם אני אבוא אליך ואגיד לך, תצמד לאמת עד הסוף, תגיד, לאיזה אמת להצמד? איפה היא? מה להצמד אליה? אז אני אומר לך, תקשיב, תצמד לרגש, תצמד לשכל. וזה בעצם חושף לך את המקומות שאתה מבחינתך לא נצמד לאמת. כי זה המקומות שבהם אתה עצמך עושה משהו שאתה לא שלם איתו. עכשיו, אם אתה תצמד לאמת עד הסוף, אתה תצא מהלופ של ההפכים האלה. איך עושים את זה? על זה שאתה לוקח קונפליקט פנימי, שאומר לך צד אחד אומר ככה, צד אחד אומר ההפך. אתה לוקח את הקונפליקט הפנימי, אתה אומר לעצמך, אם, אוקיי, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, תאכל. הוא אומר לי, אל תאכל. נגיד. צד אחד אומר לי, תעשן. צד אחד אומר לי, אל תעשן. הוא נגיד משהו רגשי. מה? משהו מקשיב. אחד, אני אוהב אותה, שתיים, לא אוהב אותה. בסדר? אז מה עושים? אתה אומר לעצמך, אני חייב לדעת מה האמת, אני אוהב אותה או לא אוהב אותה. איך אפשר לדעת את זה? אתה שואל את עצמך למה אני אוהב אותה, שואל את עצמך למה אני לא אוהב אותה. זהו. ואני אומר לך, שאם אתה תיקח, אני אוהב אותה או לא אוהב אותה, ואתה תחקור, רגע, אני באמת אוהב אותה, למה אני אוהב אותה? רגע, אני באמת לא אוהב אותה, למה אני לא אוהב אותה? ותחקור את זה, אתה תגיע למסקנה שאתה לא אוהב אותה ולא לא אוהב אותה. אתה פשוט מחוץ למה זה אהבה ומה זה שנאה, בכלל אין דבר כזה. אתה אפילו לא יודע אם יש דבר כזה אהבה ושנאה. כנ"ל לגבי להשם. צד אחד אומר לך, השכל אומר לך, אל תאשם. רגש אומר לך, תאשם. אתה אומר, אין, אני עכשיו מוכן להקשיב לאחד מהם, רק אני חייב להיות בטוח מה האמת. להשם או לא להשם, אז אתה אומר, רגע, למה השכל אומר לי להפסיק להשם? למה? כי. למה הרגש אומר לי להשם? כי. אוקיי, שניהם משכנעים באותו מידה. אז אתה נכנס עוד פעם פנימה. למה השכל אומר לי לא לעשן? כי זה מסוכן לבריאות. למה הרגש אומר לי לעשן? כי זה כיף.
אז אתה אומר, אוקיי, זה יש לנו בריאות מול כיף. אוקיי, למה בכלל אני רוצה שיהיה לי בריאות? אתה נכנס פנימה, למה בכלל אני רוצה שיהיה לי כיף? אתה נכנס פנימה. ואז אתה מגיע לעוד איזו תשובה. ואז אתה נכנס עוד פנימה, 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 עד שאתה אומר, וואלה, זה בכלל לא משנה, אני מאשן או לא מאשן. ואז אין קונפליקט. ואז בסוף אתה מאשן או לא, אתה יודע מה שאתה רוצה, אבל אין קונפליקט כבר, כי אתה יודע מראש שיש גם צדדים לפה, גם צדדים לפה, זה הכל. אתה הבנת? לא. בכלל לא? קצת. אם בכלל לא, אז אין טעם שאני אחזור עוד פעם. לא, א', נניח מה אתה... כן הבנת לפני התוס, א'. רגע, שנייה. לא, לא. נניח שאתה בוחר בין לבן לאדום. תקשיב. זה לא בין... יש חוקים למשחק, אתה קודם כל תגיד מה הבנת. לא, לא מעניין אותי מה אתה שואל, קודם כל תגיד מה הבנת. הבנתי שכאילו בשורש אני יודע. לא, אבל איך תגיע לשורש? תשאל למה, ומה, מה הסיבה? על מה תשאל למה? על שניהם. על שתי אפשרויות. תן דוגמה, תן דוגמה. לדוגמה, אני בוחר אדום או לבן. הרגש אומר אדום והשכל אומר לבן. תן דוגמה מאצלך נגיד. לא, יותר מעניין אותי פה. אוקיי. עוד פעם, הרגש אומר? אדום והשכל אומר לבן. אוקיי, נגיד שאתה צריך לקנות פרחים. הרגש אומר לך תקנה את האדומים, השכל אומר תקנה את הלבנים. אוקיי, ואז מה אני אומר? ואז אתה בקונפליקט. אז מה אני אומר לך לעשות? תשאל למה אתה רוצה אדום או למה אתה רוצה לבן. נכון. תנסה להבין את השכל שברגש ואת הרגש שבשכל. תנסה להבין את השורש של שניהם. אוקיי, ואז? נגדיר את זה יותר. אבל אני מחפש את הסיבה הקודמת. נכון. והבעיה היא שבאיזשהו שלב... הבעיה שלך כרגע. הבעיה שלי כרגע, שאני נתקע. שלכל סיבה אני יכול לשאול להמשיך למה. אוקיי, אם אתה בטוח בזה, נגיד שכן, אתה בטוח בזה? לא, כל מה שאני לא ענית, אתה בטוח בזה, אתה בטוח בזה, יפה, מסקנה, אתה לא באמת חייב לבחור לבן, אתה לא באמת חייב לבחור אדום. כי זה בעצם מטופש, אם אתה חושב שלא משנה כמה תשאל למה, אתה נמצא בלופ אינסופי, במילה זה אומר שאין לך תשובה. אז אם אין לך תשובה, זה כבר לא משנה, אם תבחר לבן או אדום. לא, אבל עדיין נשאר הקונפליקט אצלי. אתה לא באמת חושב שאין סיבה למה, אני אשאל אותך, למה אתה רוצה לבן? מה, באמת תגיד לי, זה לא משנה, בכל מקרה תשובה בסוף. איך? אתה עכשיו תרצה לאכול, נגיד. אשאל אותך, למה אתה רוצה לאכול? אתה תיתן לי תשובה או שאתה תגיד לי, תקשיב, מה זה משנה שאין לך תשובה? בכל מקרה בסוף לא נגיע לשום תשובה. מה האמת? מה האמת? מה האמת? מה האמת? אני כאילו מגיע לזה, למה את עומק מסוימת? עכשיו אתה נגיד רוצה לאכול, שואלים אותך למה? אתה תגיד, אין לי תשובה, או תגיד, יש תשובה, מה אתה תגיד? אתה מזדהה עם הסוף של האין תשובה, או אתה מזדהה עם הדרך של יש תשובה? עובדתי. ויש תשובה. יפה, אז אתה לא באמת נמצא בסוף. אני אומר לך, שאם כששואלים אותך למה אתה רוצה לאכול, היית כבר מראש מריץ את התרחיש, כי אין לי תשובה, אז היית אומר מראש, אין לי תשובה, אז שאומרים לך, אז אל תאכל, היית אומר בסדר, כי זה לא משנה. אם באמת בראש שלך היית בסוף, בזה שהם לשניהם אין תשובה, אז אין, אז מה זה משנה? לא, אני באמת לא, אני כאילו... איכשהו אני רואה בשתי אפשרויות את העומק... מישהו הבין מה אמרתי לו? כן, אני... מה אתה הבנת מה אמרתי לו? מה שהבנתי, כאילו, הוא אומר שהוא מגיע, שהוא בודק את שתי הצדדים, מגיע לאין תשובה. יש פה טענה, טענה שאתה אומר לו שאם אתה מרגיש באמת שאין תשובה בסוף, לא יש תשובה, אבל אני בודק. אבל לא בסוף, אם אתה לא רואה את זה בסוף, אתה רואה את זה בהתחלה כבר. בהתחלה שאין תשובה, אז היית מרגיש שווה. נכון. נגיד שיש לך קונפליקט בתוכך, אני רוצה את זה או את זה. ואז אני שואל אותך, למה אתה רוצה את זה? כי. למה אתה רוצה את זה? כי. זה אומר שאתה לא באמת נמצא באינסטינקט שלך בסוף של התהליך. אתה נמצא באינסטינקט שלך בהתחלת התהליך. אבל גם בסוף התהליך אני מבין שבשניהם אין תשובה למטה. כי כשאני מגיע לרוצה להיות קיים, למה אתה רוצה להיות קיים? לא יודע. וגם פה למה אני רוצה להיות קיים? לא יודע. בשניהם כאילו אני לא יודע, ועדיין אני כאילו... לא רק זה, לא רק שאתה לא יודע למה אתה רוצה להיות קיים, אתה גם לא יודע איך זה שאתה רוצה להיות קיים, קשור לזה שאתה רוצה את זה. נכון, וגם עדיין נשאר לא הקונפליקט, אבל עדיין נשאר הקונפליקט, עדיין אני כאילו... הקונפליקט נמצא רק כשאתה עוד לא הגעת לסוף. אם בראש שלך אתה בסוף, אין קונפליקט. כל שאלה שתשאל אותי, אני יודע שלמטה, אני כבר חש, למטה אני רוצה להיות קיים. חש. ולמה אני רוצה להיות קיים, חש, אני לא יודע, זה עדיין לא משחרר אותי, אני לא מבין למה. ברור, אני מסביר עוד פעם, כי אתה לא שם. למה אני לא שם? אתה רק יודע שיש מקום כזה. למה אני לא שם?
אבל זה כבר אוטומטי, כאילו, כל רצון שאני קופץ, אני כבר מגיע אותו כמה שלבים לקיים. הוא לא יודע, הוא מניח. בוא נניח שהוא יודע. מה יודע, אז הוא יודע. לא, אבל אצלו המילה יודע, יש לה משמעות אחרת. אתה יודע, הכוונה, אני... ידוע לי ש... יש דוגמה, ידוע לי שמאחורי הקיר יש פיל, ויש, אני רואה את הפיל, זה שניים שונים. יש הנה פיל, יש, ידוע לי שיש שם פיל. למה? כל רצון, אני מגיע כמה שלבים, אני רוצה להיות קיים. אתה נמצא פה איתנו. אתה שמעת מה אמרתי, או שאתה חוזר על השאלה? לא, שמעתי. מה אמרתי? אמרת כאילו שאני יודע, אבל לא חש את זה. לא, לא, יש, אני יודע שיש שם פיל, יש, הנה פיל. יש שניים שונים, אתה לא... הנה פיל, הנה, רוצה להיות קיים. לא, הרוצה להיות קיים זה עדיין לא פתר, הלא יודע זה הפתרון. יפה, אבל אני... הבנת? לא, אז אני מגיע מהר מאוד משם. אתה אמרתי מיכל? אני מהר מאוד מגיע משם. זה מה אתה רוצה להיות קיים שלך, זה לא הסוף. ולמה אתה רוצה להיות קיים? לא יודע. יפה. אז למה אתה רוצה לאכול? לא יודע. יפה, למה אתה לא רוצה לאכול? למה אתה לא רוצה להתראה? לא יודע. אז מה אכפת לך? עדיין יש לי את הקונפליקט. אז אני אומר לך, שאם כשהיית רוצה לאכול, והיית רואה שאין אוכל, דוגמה, נגיד אתה רוצה לאכול ואין אוכל. עכשיו, היית שואל את עצמך, היה עובר לך, אני רוצה לאכול. ואז היית שואל את עצמך, למה אני רוצה לאכול? התשובה הראשונה שאתה קופצת זה לא יודע, ואז היית אומר, אוקיי, אז מה אכפת לי אם אני אוכל או לא? וואלה, לא יודע, אז מה אכפת לי? אבל בינינו, או לא בינינו, כשאתה רוצה לאכול, אתה שואל לך למה, אתה לא באמת אומר, לא יודע. אתה אומר, כי אני אהב, כי אני לא רוצה שיחב לי, כי עם הרבה סיפורים. אתה לא באמת בלא יודע. אז יש להיות יותר שם בסוף. קודם כל, הבנת מה אמרתי? כן. יפה, ואין דרך להיות שם בסוף. עכשיו בוא נסביר מה אמרתי. אמרת שאינסטינקטיבית, אני עדיין לא בתשובה האחרונה, אלא בראשונה. זאת אמת. נגיד עכשיו, נגיד מישהי עוזבת אותך. אני שואל אותך, אתה אוהב אותה? כן. אתה אוהב אותה, אז אתה מפחד לעזוב אותה. אבל אם אני אומר לך, אתה אוהב אותה? למה ש... כאילו, אתה אומר, רגע, אני קודם כל בכלל לא אוהב אותה. אני אוהב את מה שהיא נותנת לי, וגם מה שהיא נותנת לי, אני בכלל לא רוצה את זה, אני רק כרגע מרגיש את זה, אני בכלל לא בטוח שאני רוצה את זה. אז איך אני יכול לפחד שהיא תעזוב אותי? עכשיו, אבל אוטומטית, כשאתה רואה את הבחורה, אתה אומר, אני אוהב אותה, או אתה אומר, אני בכלל לא יודע אם אני אוהב אותה. מה קופץ לך ראשון? אני לא יודע של הסוף, או השלבים שבדרך? השלבים שבדרך. יפה. אז איך לגרום לזה לקפוץ את הישר לסוף, כאילו? יפה. עד כאן, מה הבנו עד כאן? דרך שאלה לך, דרך משתמרת? כן. איך לגיע לסוף, זה תשובות ידועות כבר. אבל אם הוא שם... אתה לא יודע איך להגיע לסוף. דברים קטנים... תתחיל דברים קטנים, הנה יפה, תיקר דברים קטנים, למה? אתה עושה את זה הרבה מאוד פעמים. אתה עושה את זה מהר מאוד, אבל אתה מאוד איתי. לא. יש משפט שאומר, מה שלא הולך עם כוח, מה אומר? טס עם הרבה יותר כוח. הבנת? מה אם הוא בלא יודע, אז גם אני יודע אם יהיה לו רצון לאכול גם. אני אומר... נכון, זאת האמת. נכון. אז מה הבעיה? אבל בעיה לא תהיה לו. לא, סתם אני אומר. אבל הוא לא יציק לנו יותר בשאלות. אבל שאלות לא יציק יותר, נכון? יכול להיות שהוא לא ירצה לאכול, אבל רע לא יהיה לו. יכול להיות לא רע? רגע, אז מה יהיה? איך יכול להיות לו קונפליקט? אם אומרים לו למה אתה רוצה את זה, לא יודע, אז מה אכפת לך בכלל? אני אתן לך המחשה. אתה רוצה... הפיל שנמצא פה מפריע לך? לא, ברצינות. אז איך אתה... הוא בא לנגוח אותך, זוז. לפעמים לא מקום. למה זה לא מפריע לך? אתה לא יודע שהוא פה בכלל. אתה אומר, למה זה מפריע? אני לא יודע למה. תגיד לי, מציג לך זה ש... שיש נמלים בסין שכרגע מישהו דורך עליהם? מציג לך? בטח, חודש טס לשם. לא, בסדר. זה מציג לך? לא מציג לך. למה זה לא מציג לך? אתה לא יודע למה שזה יציג לי. נכון? כי אתה לא יודע, אני אגיד לך, ולמה? אם אני אגיד לך, מה, זה לא מציג לך? אני לא יודע, קופץ לשם. אם אני אגיד לך, זה לא מציג לך? תגיד לי, למה שזה יציג לי? מה, אתה לא יודע למה שזה יציג לך? לא, אני לא יודע למה שזה יציג לי. זה ראשון. אז הנה, כשאתה לא יודע למה, זה לא מציג לך. אם ששואלים אותך שאלה, הפיל מציג לך? איפה פיל? אני לא יודע שיש פה פיל בכלל. אתה רואה שמה שדורכים על הנמלה, זה מציג לך? לא, למה שזה יציג לי? כשהתשובה הראשונה קופצת, לא יודע, זה לא מציג לך באמת, נכון? יפה, אבל אם אני אומר לך, מציג לך שכואב לך, כן,
למה? כי משהו, אז אתה יודע, אתה לא באמת בלא יודע. ולכן? קודם כל עד כאן. קודם כל תמיד זה חוקה המשחק. עכשיו יכול להיות שאין פתרון. אבל לא כל מישהו יודע מציק לו. זאת אומרת, הוא יכול לדעת דברים שהם בכלל לא מציקים לו. עוד פעם, עוד פעם? לא כל דבר שיודעים מציק. כאילו, אתה יכול לשאול אותי שאלה. זה לא מציק, כי אתה לא יודע שזה אמור להציק. יש פה קיר, את יודעת? כן, זה מציק לך? לא. למה שאני אציק לי? כי אני לא יודעת למה שזה אציק לי. אם אתה לא יודע סיבה שזה רע, זה לא מציק לך. נכון? אם את לא יודעת למה שזה יהיה רע, זה לא מציק לך. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך לדעת סיבה למה זה רע. נכון או לא? כן, כן. מה כן, כן? כן, שצריך סיבה. יפה. מה אתה מבין? בוא נתקדם הלאה. דבר. אז איך לגרום לא יודע... רגע, מה הבנת עד כאן? לקפוץ ראשון, או בעצם במילים אחרות, איך להפוך את הצורה למהות, או במילים אחרות, איך לבטל את החיצוני ולראות את הפנימי, או במילים אחרות, איך לראות מראש את סוף התהליכים. תשובה, לוקחים כמה שיותר מקרים, שואלים מה המהות של זה, מה הסיבה של זה. אז אני מניח שאם הייתי פוגש אותך לפני שנתיים, הייתי שואל אותך, תגיד לי, אתה אוהב את זה? כן. למה? והיית מביא לי איזה תשובה. היום, אתה אוהב את זה? כן. למה? כי זה עושה לי טוב. אתה כאילו כבר ישר מדלג לי לאיזה דילוג מסוים, נכון? יש לך דברים, נגיד, פעם שהיית רואה מישהי, אני אוהב אותה. לא, אני לא אוהב אותה, אני בכלל לא אוהב את זה שהיא חייכת אליי, נכון? יפה, עכשיו זה בא לך כבר אינסטינקטיבית, יחסית, יותר מפעם, נכון? איך הגעת לזה? למה? כי חפרת, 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 חפרת. עכשיו שאתה רואה, אתה כבר רואה איך עושים את זה, אתה כבר רואה את הכסף, איך עושים אותו. אתה לא פטי שמאמין למוח, אתה כבר כאילו רואה פנימה, יותר את המהלך. מסקנה, אם תעשה את זה עוד הרבה פעמים, אז בסוף התהליך, אתה תראה, וואלה, אני כבר רואה את הסוף מההתחלה, לא צריך לרוץ, אני מראש כבר רואה מה יהיה בסוף. ואז זה גם מנהל את הרגש. נכון. ואז אין לך, אז אתה גם מרגיש את זה, כי אתה רואה את זה בעין, אתה רואה בעין, אתה לא מאמין, אתה רואה את זה. זה הכל. הבנת, קיבלת תשובה? לא. לא, כאילו, אני עדיין יש לי, כאילו, זה ספק. מתי הפעם האחרונה שחווית שאתה לא יודע כלום? מתי זה קרה? מתי הפעם האחרונה שחווית שאתה לא יודע כלום? או שאתה הרבה יותר לא יודע מי יודע? אני מניח שאם עכשיו אני שואל אותך, אם לוקחים את החוויה, אתה יודע הרבה דברים. יכול להיות שיש הרבה דברים שאתה לא יודע, אבל אתה יודע המון. אתה יודע ככה, ואתה יודע ככה, ואתה יודע ככה, אתה מלא דברים אתה יודע. אבל כמה אחוז מתוכך זה לא יודע, וכמה אחוז זה כן יודע? אתה ברוב האחוזים, אתה ביודע, אז היודע, רב עם היודע, רב עם עצמו, יש קונפליקטים של יודע, אני יודע שככה, ואתה שככה, אז יש קונפליקט. אבל אם אתה אומר, גם זה אני לא יודע, וגם זה אני לא יודע, זה חלק קונפליקט. אתה הבנת? אם אתה מלא פה ביודע, אני יודע שככה, ואני יודע שככה, ואני יודע שככה, ואני יודע שככה, ואני יודע שאני צריך להיות בריא, ואני יודע שאני צריך להיות זה, ואני יודע שאני צריך שאוהבו אותי, אני יודע את כל הדברים האלה, אז אתה בקונפליקט. אתה גם יודע, אתה גם יודע שאתה צריך שאוהבו אותך, ואתה גם יודע שאתה צריך להיות חופשי ולהתעלם מזה שאוהבו אותך, אז אתה בקונפליקט. אתה גם יודע שהם אוהבים אותך, ואתה גם יודע שהם לא באמת אוהבים אותך. אתה גם יודע שאתה רוצה משהו, ואתה גם יודע שבכלל אתה מנסה להיפטר מזה. אז אתה במלא קונפליקטים. אבל אם אתה לוקח את כל מה שאתה יודע, אומר, רגע, רגע, מי אמר בכלל שהם צריכים לאהוב אותי, ומי אמר בכלל שזה משנה אם אוהבים אותי או לא, ומי אמר בכלל זה משנה ככה, ומי אמר זה משנה ככה, מי אמר? וואלה, לא יודע כלום, לא יודע כלום, אין שום שאלה. שאתה רוצה משהו בניגוד למציאות, בסדר? אם אני רוצה משהו... כן. בניגוד למציאות. כן. אז גם אם אני... אם אני אחווה, אתה לא יודע למה. לא, לא, לא. אני רוצה משהו בניגוד למציאות פירושו. אני יודע מה אני רוצה, אני יודע מה טוב ומה רע, אני יודע מה קורה, ואני עכשיו יודע שצריך לקרות ככה או אחרת. מי אתה שאתה בכלל יודע מה טוב ומה רע? מי שמך להחליט מה טוב ומה רע? נגיד שמישהו אומר, אני לא רוצה שקורה משהו. זאת אומרת, אתה אומר, אני יודע שזה קורה, ואני יודע שאני לא רוצה את זה. איך אתה יודע שזה קורה? זה מה שאני רואה. ואיך אתה יודע שמה שאתה רואה זה קורה? איך אתה יודע? איך אתה יודע? אתה לא יודע, אתה רק ממציא שאתה יודע. ואיך אתה יודע שזה צריך לקרות אחרת? כי ככה לימדו אותי. איך אתה יודע שמה שלימדו אותך זה נכון? לא יודע, אז אתה מבלבל את המוח. אתה מציק לאלוהים, אלוהים בא לה לעשות משהו, אתה אומר לו, תקשיב, אני יודע שצריך להיות אחרת. מה אני אצליח איתך? אלוהים עכשיו נוסע פה, אתה אומר לו, אני צריך לנסוע משם, אז הוא דורס אותך.
מה אתה מפריע למציאות לפעול? יש מציאות, יש לה את הביזנס שלה עם עצמה, יש לה את המטרות שלה, את השיגונות שלה, יש לה את המחשבות שלה. אבל המציאות עושה משהו, ואתה קם ואומר, רגע, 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 אני עכשיו אומר למציאות שהיא צריכה להיות ככה או ככה. נכון. איך הגעת בכלל? לא, אז אני שואל, איך... מה נראה לך הגיוני שאתה תגיד למציאות מה היא צריכה לעשות? אבל לא יוצר את המציאות. אז מה אתה מתלונן? תתלונן לעצמך, מה אתה רוצה למציאות? לא, אני לא יוצר את המציאות. בסדר, אז מה אתה בא בתלונות למציאות? אז אני שואל, איך אני... אתה לא בתלונות לעצמך. אני שואל, איך לתרגל במצב כזה, אתה לא יודע, זה בשביל לא להתנגש במציאות. תשובה. תיקח את מה שאתה יודע שצריך להיות. מי אמר שצריך להיות ככה? אולי זה לא מחויב. עכשיו, קח את מה שאתה חושב שקורה. אני שואל את עצמך, מי אמר שזה קורה? אולי זה בכלל לא קורה. יכול להיות, אני יודע שזה קורה. איך אתה יודע שזה קורה? אבל זה קורה, אני רואה, מי אמר שאתה רואה? מה זה מי אמר שאתה רואה? זה כבר נהיה תקשי לגמרי. אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, זה טיפשי לגמרי, אין פתרון, תסבור. לא, ברצינות, מה? ברצינות, אין פתרון, מה אתה רוצה? מה, אתה צודק. אתה צודק, אתה צודק, אין פתרון. ולכן, פתרון. לא, זה לא מצחיק, כאילו, מה... כאילו, מה אתה רוצה ממני? אני חוקקתי את החוקים? לא, כאילו, יש דברים שכאילו, אני לא יכול מראש כאילו... אז הלך עליך. להסתמך עליה, מה? לא להסתמך על העיניים, אז על מה אני אסתמך? אני אומר, תסתמך על העיניים ותסתמך על הרצון שלך ותסבול מזה שלא מסתדרים. זה כבר עכשיו אני סובל. יפה, מה אתה רוצה? זאת אומרת, מה שהעיניים שלי אומרות לי זה בטוח נכון. מה שאני רוצה ואני חושב שזה טוב זה בטוח נכון. אוקיי, אז בטוח שאתה גם סובל. עם הרצון אני יכול להילחם עם העיניים. אז תילחם עם הרצון, תילחם איתו. הרבה פעמים יותר קל להגיד אני לא רואה את זה, מאשר להגיד אני לא רוצה את זה. תגיד שאתה לא רוצה משהו, יותר קל לך להגיד, עזוב, זה לא קורה, מאשר להגיד אני רוצה שזה יקרה, לא אכפת לי. אל תחשוב שזה כל כך קל להזיז את הרצון. זה קשה מאוד. נגיד שמרביצים לך, יכול להיות שיותר קל לשכנע את עצמך לא מרביצים לי, מאשר לשכנע את עצמך לא אכפת לי שמרביצים לי. אל תחשוב שלשכנע את הרצון יותר קל משכנע את החושים. אל תחשוב שהרצון הזה הוא... טוב או טוב, זה רק רצון. הרצון הזה... כן. אם נגיד צורה מסוימת, עשתה לי בעבר טוב. לא, צורה מסוימת בעבר רציתי אותה, ואני זוכר שרציתי אותה, ולכן אני זוכר שעשתה לי טוב. צורה לא יכולה לעשות לך טוב, זה שרצית אותה זה עשה לך טוב. שרציתי אותה, ועשתה לי טוב. ועכשיו, אני רוצה את הצורה הזאת. היא עשתה לך טוב, זה שרצית אותה, זה עשה לך טוב. רציתי אותה, וזה עשה לי טוב. יפה. ועכשיו, נגיד, אני רוצה את הצורה הזאת עוד פעם. בשביל שתעשה לי עוד פעם טוב. למה, ואני שואל את עצמי, למה אני רוצה את הצורה הזאת? נכון, למה? למה? עכשיו אני צריך להגדיר יותר למה אני רוצה. למה אני רוצה דווקא את הצורה הזאת? מי החליט שזה יותר טוב? עכשיו תגיד, כי זה מה שאני רוצה. אז תסבור, בסדר. רגע, אז מה עכשיו, אני צריך לתת הגדרות? לא, אתה רק צריך לנמק, רק תנמק לנו למה. כי הצורה הזאת מצאה חן בעיניי. אוקיי, היא חייבת למצוא חן בעיניך, או שאתה יכול להגיד, לא אכפת לי, אני מתעלם. לא יודע, אני אוהב את הצורה הזאת. אני מבין. כאילו, אני רוצה את הצורה הזאת. אתה כל כך אוהב אותה שאתה מוכן לסבול מזה שהיא לא פה? אם אתה כל כך אוהב את הצורה הזאת, אז תסבול מזה שהיא לא פה. אוקיי. הרי בגלל שאתה אוהב את הצורה הזאת, בגלל זה אתה גם סובל שהיא לא פה, נכון? מה אני... נכון? כן. יפה. אתה מבין שבגלל שאתה אוהב את הצורה הזאת אתה גם סובל, האם אתה מוכן לסבול בגלל שהצורה הזאת לא פה? אם כן, אז אין שום שאלה. אז מה השאלה? ואם לא, אז אתה לא באמת אוהב את הצורה הזאת. אני מבין, אני לא מוכן לספור לי. אז למה אתה כל כך אומר שאתה אוהב את הצורה הזאת? אוקיי. אה? אני כן מוכן. עוד פעם, קמת בבוקר. זוכר שקמת בבוקר? כן. כשאתה קם בבוקר? אוטומטית, הווינדוס עולה, המערכת הפעלה עולה, אוטומטית קופץ לך, טוב ורע, אוקיי, אוקיי, שלום כדור הארץ, אוקיי, מה טוב, מה רע, לאיך אני מנווט את עצמי בתוך הטוב והרע הזה, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, נכון? אני אומר לך, איך אתה בכלל יודע שמה שטוב טוב, מה שרע רע, אתה יודע את זה?
לפי התחושות של העבר. ומי החליט שהתחושות של העבר נכונות? בכלל. יפה, אז אתה בטוח שזה נכון? זה מה שזה מרגיש. הבנתי, אתה מרגיש. אתה בטוח שמה שאתה אומר שזה אמת? תגיד, אני חושב שזה נכון. אני חושב על זה כרגע, אני חושב על הצורה. אוקיי, הבנתי. ואני חושב, אם תהיה פה, אז זה יעשה לי טוב. הבנתי. אוקיי. ואתה בטוח שזה טוב? אתה בטוח שזאת האמת? אתה בטוח שבאמת? האם אתה בטוח שאם אתה עכשיו תשב 100 שנה ואתה תחשוב שאתה תגיע למסקנה שזה באמת טוב, או שיכול להיות שלא? אם אני אשב 100 שנה ואני עכשיו, אני אגיע למסקנה שזה בכלל רע. דוגמה, נגיד שיש משהו שאתה חושב שהוא טוב. האם יכול להיות תיאורטית שאם אתה תשב עכשיו שנה שלמה ותחשוב, רגע, זה באמת טוב, זה באמת טוב, זה באמת טוב, יכול להיות שבעוד שנה אתה בכלל תשתכנע שזה רע, יכול להיות? או שאתה אומר, לא, אין מצב, זה טוב, וגם אם אני עכשיו אהיה הכי חכם בעולם ואני אחשוב על זה 100 שנה, 1,000 שנה, אני עדיין אחשוב שזה טוב. אתה יכול בטוח בזה? אתה יכול בטוח בזה? קח דוגמה שאתה חושב שהוא דבר שהוא טוב, מה אתה חושב שזה טוב? מה אתה חושב שזה טוב? קולה, יפה. קולה, אוקיי. זה שם אפשר להגיד שזה טוב. זה לך ארגז, זה היה בעיה שלך. זה הסבל שלה בחיים, איפה הקולה? אני אגיד ארגז כל פגישה. אוקיי, אוקיי. קח משהו קצת יותר... רגשים. משהו, יש משהו שאתה חושב שהוא רע אם הוא יקרה לך? יש משהו שאתה חושב שהוא רע אם הוא יקרה לך? כן, להיות בודד. בודד, אתה רוצה להיות בודד? אתה רוצה להיות בודד? לא. לא, יפה. אתה חושב שלמה אתה רוצה בודד? כי בודד זה רע, נכון? כן. האם יכול להיות תיאורטית? אוקיי, אתה בטוח שבודד זה רע? כן? לא. אוקיי, אז למה רע לך מזה? אני לא העליתי את הנושא של... לא, אני אתן לך דוגמה, כדוגמה. אני אתן לך דוגמה. אוקיי, אז תעלה את הדוגמה אחרת. לא, סבבה. כן, אני חושב שזה... אז מה אני אומר? מה אני אומר? האם יכול להיות תיאורטית? שאם אתה תשב 100 שנה רצוף ותשאל את עצמך האם בדידות זה רע, למה בדידות זה רע, האם בדידות זה רע, האם יכול להיות תיאורטית שבעוד 100 שנה אתה תגיע למסקנה שאומר לה בדידות זה הדבר הכי טוב שקרה אי פעם והלוואי שאני אהיה בודד כל חיי, יכול להיות? יכול להיות, מסקנה, אתה לא בטוח שבדידות זה רע. אז אם אתה לא בטוח שבדידות זה רע, אז למה אתה משחק אותה שזה כל כך, שאתה כל כך לא רוצה את זה אם אתה לא בטוח שזה רע? כי אתה עדיין חושב שזה יותר רע מאשר טוב, מה? אם אתה תצמד לאמת, אתה תגיד לא יודע. אז לא תסבול כל כך הרבה. ואם אתה אומר לא, אני למרות שאני לא בטוח שזה רע, אני אגיד שאני בטוח שזה רע. בסדר, אז תסבול, מה אתה רוצה? למרות שאני לא בטוח שזה רע, אני עדיין מעדיף חברת אנשים, מה... פירוש, הוא עדיין משקר, אני לא בטוח, ואני אומר שזה ככה אני מעדיף. מה זה מעדיף? מה זה מעדיף? בטוח. בטוח. אבל אתה לא בטוח, אז למה אתה אומר שאתה בטוח? אני יותר בטוח מאשר לא בטוח. איך אמרו לו? אם אתה לא תעשה מצוות, לא, אם אתה תעשה מצוות, תיכנס לגן עדן. אם לא תעשה מצוות, תיכנס לגיהנום. אז הוא אמר, אני, אוקיי, אז אני אעשה מצוות. ואחד אחר אמר, לא, אז אני אעשה דווקא עבירות. אמרו לו, למה? עכשיו, אמרו לו, הוא אמר, קודם כל, לא בטוח שגן עדן זה טוב וגיהנום זה רע. מי אמר, אולי זה הפוך. ואז מה שקרה עם הבן אדם, אז אל תשאל מה קרה, איתו, הוא מת. אז הוא פגש את אלוהים. ואז אלוהים אמר, תגיד, למה עשית עבירות? אז הוא אמר לו, לא יודע, לא ידעתי אם גנום זה רע וגן עדן זוב. לא ידעתי, לא הייתי בטוח. הוא אמר, ככה אתה מסתלבט עליי? אין, והשאר זרק אותו לגנום. עכשיו, מה שהתברר אבל אחר כך, מה שהתברר בסיפור, כי לא נגמר פה הסיפור, ואז כל הדתיים וזה מחו כפר, וואה, אתה רואה, אמרנו לך אחרי המוות, אתה תתחרט? אמר להם, תראו, אני לא יודע, לא יודע. אלה מושג, אמרו לו, עכשיו אתה תתחיל לדעת שיש תשרוף אותך. אוקיי, בקיצור, הם הלכו, הצדיקים הלכו לגן עדן, והוא הלך לגיהנום. שמה שקרה אחר כך, זה שהגיהנום שרף אותו, ואז מרוב שהוא איזה שרף אותו, הוא כבר לא רצה כלום, והוא כאילו התבטל למציאות, והוא כבר נהיה אחד עם אלוהים. לעומת אותה לבגן עדן, התעסקו שם בכל הביזנס, והמשיכו לרוץ אחרי ההנאות שלהם. עכשיו, מה התברר בו בסיפור? בעצם התברר, שאלה שהלכו לגן עדן, זה גרם להם לרצות להמשיך להיות קיימים. אז ממילא, הם היו רחוקים מאלוהים. לעומת זאת, הוא שעשה את העבירות, כי הוא אמר, אני לא יודע. אם אני עשה את העבירות, אז הוא דווקא הלך לגיהנום, ומה שזה נראה אונס, זה בכלל היה שכר. כי בזכות אישה לא רע, בזכות שבכלל הוא התבטל, במציאות, כאילו הקיום שלו התבטל, ואז הוא בכלל נכלל באלוהים. אתה מבין? לא. אוקיי, אז זה מה יש.
מה זה התבטל? איפה הוא נהיה? חזר להיות כלום. חזר להיות כלום. מה זה אלוהים? אם זה משהו, אז זה לא אלוהים. אז אלוהים זה כלום. אז אם אתה שורפים אותך עד הסוף ולא נשאר כלום, מה הפכת להיות אלוהים? טוב. זה כלום כלום? מה זה כלום? הלאה, שאלות, כן, דבר. בקיצור, אני צריך כל הדברים שאני... הנה, דוגמה, דוגמה, אתה צריך את זה. איך אתה יודע שאתה צריך את זה? בשביל... איך אני יודע שאני צריך את זה? כן, מה, אתה צריך, אתה יודע שאתה צריך את זה? מה דוגמה אתה צריך, נגיד? כל ה... לא, נגיד... צורה מסוימת שאין לי אותה, ואני רוצה להיפטר מהסבל שלי, שאין לי. קח את הרצון. עכשיו, מי אמר שהוא צודק? אולי הוא לא צודק. הרצון לצורה? מה? כן. אתה לא סובל מזה שאתה רוצה את הדבר, אתה סובל מזה שאתה חושב שאתה חייב לרצות, אתה סובל מזה שאתה חושב שאני חייב להשיג את הדבר. החייב הזה ממלל אותך. אוקיי. אז... אבל אם החייב יתחלף בלא יודע, אז אין שאלה. ואם אני לא יודע למה אני רוצה דווקא את הצורה הזאת? אוקיי, ואתה עדיין ממשיך לרצות את זה למרות שאתה לא יודע. כן. זה נקרא לשקר. תן לך דוגמה עכשיו, אוקיי. כמה זה? כמה אצבעות יש פה? כמה אצבעות יש פה? כמה אצבעות יש פה ביחד? עכשיו, נגיד שמישהו אומר יש פה שלוש. הוא אומר, למה אתה אומר שלוש? לא יודע. מה זה אומר? שהוא משקר. מה זה לא יודע? מה זה לא יודע? לא יודע! אם זה נושא... עכשיו מישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף. אתה אומר, למה אתה אומר שאני חייב לך כסף? אני אומר לך, לא יודע, אבל אתה חייב לי. אני אומר, מה לא יודע? אתה משקר אותי. אני אומר לך, לא, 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 לא. זה מה שאני מרגיש, אתה חייב לי, ואני לא יודע למה. זה? אתה אומר, תקשיב, אתה משקר. אם זה נושא רגשי, שאני לא יכול לפרק אותו לשחיל. אמרת שאין לך רגש בך. למה אתה לא יכול לפרק אותו? זה נושא רגשי שאני לא יכול לפעמים. מה הדוגמה? מה הדוגמה? נגיד... בחורה. נגיד בחורה. מישהו שרצית אותה והיא לא רוצה אותך, נגיד. כן. וזה עושה לך רע. כן. למה אתה רוצה אותה? לא. אוקיי, אתה עדיין רוצה אותה? כן. אוקיי, זה נקרא לשקר. כי אתה כאילו לא יודע משהו ואתה אומר זה ככה. אוקיי, רגע, שואל השאלה שלה. אם היא תהיה איתך, זה יהיה לך יותר טוב? אם היא תהיה איתך, יהיה יותר טוב או פחות טוב? יפה. למה? כן, אני רוצה אותה. למה אתה רוצה אותה? בגלל? שיגרם אותך להרגיש טוב. שאהבת אותך. שאהבה אותך. נו, תמצא משהו. גם עם תכונות שיש לה. איזה דוגמה? נחמדה. כן. אוקיי. ואתה רוצה מישהי נחמדה. כן, כן. מישהי נחמדה זה טוב. למה מישהי נחמדה זה טוב? אולי אתה רוצה לא נחמדה? נפרק כאילו את ה... אולי אתה רוצה שהיא תהיה לא נחמדה? לא, אתה אמרת שאתה רוצה אותה כי נחמדה. כן. למה אתה רוצה אותה כי נחמדה? אולי אתה רוצה שהיא תהיה לא נחמדה? מה נכנס חנג'וק? אני רוצה מישהי נחמדה. אולי תגיד אני רוצה מישהי לא נחמדה. או שתגיד, לא יודע. אוקיי. אוקיי. אתה רוצה מישהי נחמדה? אתה מעדיף בחורה נחמדה? כן. למה? לא יודע. סבבה, סבבה, אבל הלא יודע זה, מה נותן לך? אוקיי. עכשיו, אם אתה אומר אני מעדיף מישהי נחמדה, למרות שאני לא יודע למה, היתרון של זה, שאם יבוא לך מישהי נחמדה, אתה תשמח בלי סיבה, החיסרון של זה, שאם לא יהיה לך מישהי נחמדה, אתה תסבול בלי סיבה. זה הכל. רגע, רגע. כי אם אתה תגיד לא יודע בכלל, נגיד, דוגמה, אם יגידו לך אתה רוצה מישהי נחמדה, לא יודע. אוקיי, הביאו לך מישהי נחמדה, אתה שמח? לא יודע. לקחו מישהי נחמדה, אתה שמח? אתה עצור? לא יודע, יפה. אבל אם אמרו לך, אתה רוצה מישהי נחמדה? כן. למה? לא יודע. אז אם הביאו לך אותה, יהיה לך טוב? כן. למה? לא יודע. יקחו אותה? כן. יהיה לך רע. למה? גם לא יודע. זה הכל. מה את הבנת? לא יודעת. טוב, טוב, טוב. תעשה, מה את הבנת? לא, אני רק רוצה להבין. אל תגיד כלום. רגע. מה הבנת? תכנס ברצינות, מה הבנת? אבל זה חשוב. תכף. שעוד לא הגיע לעומק המספיק. לא, מה אתה הבנת? איפה ראית את ההשתקפות שלך? ואתה צחקת על עצמך, אבל זה היה ברור, לא? ברור. תגיד, לא יודע. לא יודע. אוקיי, טוב, תסביר. מה ראית את עצמך בסיפור? אני
עצמי, אני עדיין בקולה. טוב, אתה מתלוצץ איתנו, יאללה. אני רוצה להבין למה, מה זה המנגנון הזה של הלא יודע. כאילו, אם בן אדם באמת טיפה להסתכל פנימה, אז הוא כן יודע. למה? חשבתי שתגיד אם מסתכל דיבה פנימה ורואה שהוא לא יודע. את לדוגמה, את לדוגמה, יש משהו שאת רוצה? יש הרבה דברים שאני רוצה. נגיד נפצים, מפחיד אותך? כן, נשאר אוכל להביא את הנפצים. אוקיי. מה איתם? לא רוצה אותם. למה? כי זה עושה לי רע. אוקיי, למה זה עושה לך רע? תגידי, תגידי, למה זה מפחיד אותך? אוקיי, אמרת לנו כבר כי זה מפחיד אותך, שאת לא רוצה אותם וזה עושה לך רע. אוקיי, למה זה מפחיד אותך, את לא רוצה אותם וזה עושה לך רע? גם את זה אני צריכה לפרק. כן. אם זה מפריע לך, כן, אם לא, לא. זה מפריע לי, אבל אני לא מבינה. רגע, אתה הבנת, את לא צריכה לפרק. אם את אומרת, אני רוצה להיפטר מפחד מהנפצים, תפרקי, לא, לא. אם את אומרת, לא, אין לי בעיה, יש לי פחד מהנפצים, סבבה, את לא צריכה לפרק, סבבה. למה זה עושה לי רע? לא אכפת לי, עושה לי רע. למה זה נפחד לי? זה לא אכפת לי, מפחדת. למה לא רוצה את זה? לא אכפת לי, לא רוצה את זה. זה אפשרי שאני אעשה את כל התהליך הזה, ואז שיבואו לי עם נפץ באוזן, אני אפחד? אם את הגילה, לא יודע? כן. למה שתפחתי? ומה יש לך לפחד? מה יש לך לפחד? זה צליל, אבל זה רק צליל. מה, את מפחד מצליל? רק צליל. מה זה נפץ? צליל. אם אין לו משמעות, את יכולה לפחד ממנו? לא, אבל זה... כן, אז את מפחדת מהמשמעות שלו, לא ממנו. רק צלילים. אם את במסיבה, יש שם בומים, את מפחדת מזה? במסיבה נגיד, לא. לא. למה לא? כי יש לזה משמעות אחרת. אז מה שמפחיד אותך זה לא הצליל, זה משמעות שלך. זה קונוטציה אחרת. אתה נתת לה חלק מהתשובה. משמעות. כן, אבל אז היא תביא לי משמעות, היא שואלת למה את זה את לא רוצה. אוקיי. אני מבינה מה אתה אומר, רק שזה... קשה לביצוע. זה כאילו לא נתפס בהיגיון, כאילו... כי זה לא נתפס. כי את כל הזה... אז יש שבן אדם אומר, אני לא רוצה לסבול, זה כן נתפס, זה גם לא נתפס, אז מה? כשמישהו אומר, אני רוצה להיות מאושר, זה נתפס. אני הבנתי, אני אומר, גם לרצות להיות מאושר זה בקשה לא הגיונית כל כך. איך אתה רוצה להיות מאושר? תראה כמה בעיות יש פה בעולם. מאיפה אתה מתיימר בכלל לרצות להיות מאושר? אז מה? אתה אומר, אז מה? אני מתיימר ואני אמצא את הדרך. נכון, אז אני מסביר גם את הדרך, זה הכל. החוויה של הלא יודע זה לא חוויה קטנה, חוויה גדולה. רבי נחמן אמר, הלא יודע שלי, גדול מה יודע שלי. רק כשאני אומר שאני לא יודע כלום, זה הרבה יותר מעלה, וזה, אם נגיד אני יודע את הכל בעל פה, זה פחות חכם מה הוא שלא יודע כלום. לא לדעת כלום, צריך הרבה מאוד להבין בשביל לא לדעת כלום, כי מרוב שאתה כבר יודע, אתה כבר לא יודע. אם אתה יודע שזה ככה, ואתה גם יודע שזה הפוך, אז אתה לא יודע כלום. כדי לא לדעת כלום, אתה צריך לדעת שני דברים הפוכים בו זמנית. אם אני יודע שאני אוהב, ואני יודע שאני שונא, אז מה אני מרגיש? לא יודע. אתה לא יודע, הוא תוצאה של אני יודע שני דברים הפוכים. איך אתה מגיע לזה? שאתה לוקח את שני הרצונות, מי אמר שזה ככה, כי, מי אמר זה ככה, כי, מי אמר זה ככה, כי, מי אמר זה ככה. אז אתה בסוף רואה שוואלה, אני גם רוצה וגם לא רוצה. לא, אני לוקח כדוגמה שיש לך קונפליקט. אני חוזר להתחלה. אם אתה תיקח שני צדדים שונים, אתה בסוף תראה ששניהם נכונים, ואז ישאלו לך, טוב, אז מה האמת? לא יודע. אז נגמר, המשחק. אבל אם כשאתה רואה את הצד הזה, אתה שוכח את הצד הזה. אתה רואה את הצד הזה, אתה שוכח את הצד הזה, אז אתה תמיד, תמיד אתה יודע משהו ולא בטוח. אם אתה רואה את שניהם בו זמנית, אז לא יודע. אז כאילו... עכשיו, זכותך, שבגיע... זכותך לדעת ולשחק, זכותך. אבל אם אתה לא רוצה לשחק, זה הדרך. כשמגיעים למקום הזה של באמת לא יודע, ואז בעצם מתחילים לעשות איזשהו צד, אז בוחרים איזשהו צד בחוויה אחרת. אז בוחרים ולא יודעים למה בוחרים, אבל יודעים שלא יודעים למה בוחרים. אבל בכל זאת בוחרים, אז כן יודעים. אבל יודעים שלא יודעים. תראי, מצד האמת, זה גם לא בטוח שאם תגיד לא יודע, שתמשיכי לשחק, יכול להיות שהמשחק שלך ייגמר. לא בטוח שהמשיך. אף אחד לא מתחיל לו שהמשיך. יכול להיות שתגיד לא יודע ולא תחזרי משם. זה יכול להיות. מישהו יתחייב לך שתחזרי משם. טוב, אבל במילה שחזרתי. בוא נניח שחזרתי. אוקיי, אז שתחזרי, את תרצי דברים, אבל תדעי שאת לא באמת יודעת שאת רוצה אותם. הבנת? מאוד הגיוני. מה הבנת? צריכים. לא, כן, כאילו, אם אני אחזור מהמקום הזה של הלא יודעת, אני אבחר איזשהו צד בלי לדעת שאני רוצה את הצד הזה.
זה לא... לא, תרצי אותו, אבל תדעי שאת לא באמת רוצה אותו. היא תסביר לך, היא תסביר לך. כאילו, אתה עדיף עם משהו, אבל זה לא באמת ישנה לך אם יהיה לך אותו או לא יהיה לך אותו. כאילו, אתה עדיף למשל לבחור גלידה בטעם שוקולד, למשל טעם בנים, אבל לא יהיה לך, לא תרגיש יותר מדי קשורה לשוקולד, כאילו, לא נורא אני פשוט כך לך אותו, כאילו לך אותו. למה? כי את לא באמת יודעת שזה מה שאת רוצה. כי את מספיק ישרה וכנה עם עצמך להסתכל פנימה לראות שאת לא באמת יודעת. מה הבנת? הבנתי שאני אבחר איזשהו צעד, אבל זה לא ממש ישנה לי. זה לא ממש ישנה לי. למה? כי לא תהיה לי, אני לא יודע באמת מה אני רוצה, לא תהיה לי עדפה מסוימת. כאילו, הכל יהיה, זאת אומרת, כל האפשרויות קשרות, אני יודעת. אני אתן לך דוגמה בשביל ההמחשה. נגיד שעכשיו יוצא בלוטו איזה מספר. את יודעת איזה מספר יצא בלוטו? כן. את יודעת למה הוא יצא ככה? לא. האם זה שאת יודעת ש... האם זה שאת לא יודעת למה יצא המספר הזה, האם זה מונע ממך לדעת מה המספר שיצא? האם זה שאת לא יודעת למה יצא המספר הזה והזה? האם זה מפריע לך לדעת איזה מספר יצא, או שאת יכולה לדעת איזה מספר יצא, למרות שאת לא יודעת למה זה יצא? דעתי אותך בסיבוב. פשוט מאוד. יש לוטו? יש לוטו? לא. יוצא מספרים מסוימים? אוקיי, האם את יכולה לבדוק איזה מספרים יצאו בלוטו? לא יצאו. מה יצאו? עכשיו יש הגרלה. כן, יצאו כן. 20, 30. כן. את יודעת למה הם יצאו ולא מספרים אחרים? לא. האם זה שאת לא יודעת למה המספרים האלה יצאו, האם זה מפריע לך לדעת מה יצא? לא. יפה. זאת אומרת שאת יכולה לדעת מה יצא, למרות שאת לא יודעת למה זה קרה. זאת אומרת, את יכולה לדעת, אני יודעת שאני רוצה את זה, אבל אני גם יודעת שאני לא יודעת למה. אוקיי, כאילו בסדר, זה לא נשמע לי הגיוני פשוט. כי בכל זאת אתה בוחר משהו, בכל זאת יש בחירה מסוימת. אבל את לא יודעת למה. נכון, בלי לדעת למה. אז אם... אז זה שלי, אבל רגע, את אומרת, זה לא שאני לא יודעת למה, אני לא מבינה למה. לא, כאילו, זה לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? כי אם בחרת משהו, יש לך עדפה מסוימת, ואתה כן יודע... אז הנה הוכחה, הנה הוכחה שאת בחרת בלי עדפה. באמת, אם את בוחרת יש לך עדפה מסוימת, ויש סיבה... כן, אני חושבת שכן. תני לי דוגמה, לדוגמה, נגיד, תני לי דוגמה ממך. לא, בואי ניקח דוגמה ממך. כל דבר שאני בוחרת, כל דבר שאני עושה... מה הדוגמה? מה הדוגמה? לא יודעת, אני יודעת מה... אני בוחרת, נגיד... לא, תני לי דוגמה אחת, נגיד. אני בוחרת ללכת עם נעליים ולא יחפה. למה באמת אומרת, זה לא יכול להיות שאני סתם בוחרת בלי סיבה, נכון? נכון. למה את בוחרת את זה? כי לא יכאב לי ברגליים, אני לא... ולמה את לא רוצה שיכאב לך ברגליים? שיש... לא, אני שואל, אנחנו מסיבים. מה, כאילו שאני לא, אני יודעת מה, אז היא לא יכאב לי, אז אני ארגיש טוב. ולמה את רוצה להרגיש טוב? אחר כך הגענו ללא יודעת. אני שאלתי, אני לא יודע, אני רק שאלתי, אני מנסה ללמוד, אני שאלתי שאלה פתמימה, מה את רוצה? לא יודעת. ילד בא לאמא שלו, אומר לה, למה צריך, למה לא ללכת יחף? שואל שאלה, שאלה תמימה, מה את רוצה, מה את כועסת? לא, חסוך. לא. אני פשוט, אוקיי, נו, בסדר, כי אני רוצה להרגיש טוב. למה אני רוצה להרגיש טוב? למה באמת? את אומרת שאת נועלת נעליים כי את רוצה להרגיש טוב, זה מה שאת אומרת. זה לא מספיק סיבה להרגיש טוב? אני רק שאלתי למה. אוקיי. למה את רוצה להרגיש טוב באמת? למה? כי עושה לי נעים, נחמד. אוקיי, ולמה זה עושה לך נעים ונחמד? כי אני רוצה. רגע, אבל... לא, בסופו של דבר אני אגיע ללא ידעת, נו. אז לא הבנתי את למה את נועלת נעליים. מה, סתם בלי לדעת את נועלת נעליים? יש דברים. מה, סתם נועלת נעליים בלי לדעת? איפה פה נכנס עוד רכיב לסיפור? שאם בן אדם עושה דברים בלי לדעת למה, אז הוא סוג של מסכן. הוא אומר, אני גם לא יודע למה, אבל אני גם עושה את זה. זה איך זה שאלה? שמעת אמרתי? אף אחד לא יודע למה, כולם נושאים נעליים. קודם כל, לא כולם. מה עשו לפני שהנה עליי? עכשיו תקשיב. רוב הבעלי חיים גם לא נושאים נעליים. בעלי חיים לא יודעים שצריך נעליים. יש להם בילדים, זה בסדר. עכשיו תסתכל, תראה. איפה פה הסיפור? שאם אתה מגלה שאתה לא יודע למה, זה בעצם השכל של ה... אין תשובה, אוקיי? ואם אתה מבין שאתה עושה דברים ושאתה רוצה דברים בלי להבין למה, אז מצד אחד זה משחרר, מצד שני, אבל זה מדכא עוד יותר, כי אתה אומר, תראה, אני גם לא יודע למה ואני גם רוצה את זה. בדיוק. כאילו, איזה צרה נפלתי, גם בלי סיבה ואני כאילו גם רוצה את זה, אני גם סופר מזה שאין לי את זה, ואני גם לא יודע למה אני רוצה את זה. נו, אז זה בדיוק משחרר. ואז אתה נכנס
עוד טיפה פנימה, אז אתה מגיע לזה שאין שאלה, כי אתה אפילו לא יודע שאתה רוצה את זה. אם אתה נכנס עוד עמוק, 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 אתה מגיע, אני אפילו לא יודע שאני רוצה את זה, אני אפילו לא יודע להבדיל בין מה זה רוצה ללא רוצה. מה זה? השאלה למה אני רוצה? למה אני יודע להבדיל בין רוצה ללא רוצה? יש משהו שאתה רוצה? אוקיי, יש משהו שאתה לא רוצה? מה אתה רוצה? לא, תן דוגמה להגיד, אני רוצה... חברה. אוקיי, מה אתה לא רוצה? בדידות. יפה. אוקיי, תדמיין חברה, תדמיין בדידות. זה אתה רוצה, זה אתה לא רוצה. עכשיו, אתה מסוגל להבדיל בין התחושה של הרוצה לתחושה של הלא רוצה? מה זה רוצה ולא רוצה? תחושה, נכון? יש הבדל בין רוצה ללא רוצה? יש הבדל בין רוצה ללא רוצה? לא, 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 תקשיב, אתה אומר כן, אתה אומר כן, הנה, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, נכון? עכשיו, אתה שואל למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, נכון? אתה שואל למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, נכון? האם אתה בכלל בטוח שאת זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? אולי בכלל אין הבדל בין רוצה ללא רוצה? אולי רוצה ולא רוצה זה אותו דבר? אתה מבדיל בין רוצה ללא רוצה? זאת אומרת, אתה יודע להבדיל בין מה שאתה רוצה למה שאתה לא רוצה? אתה יודע להבדיל? אולי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה? טוב, מה אין הבדל? אבל זה מה שאני מרגיש. אני מרגיש שיש הבדל, שזה רוצה, זה לא רוצה, נכון? לא, אני עכשיו לא מבין בכלל מה זה רוצה ולא רוצה. אוקיי. אם מביאים לך משהו, אתה רוצה, לוקחים לך, אתה לא רוצה, זה לא מסובך. לא, אבל כאילו, מה ההבדל בין התחושה? מי אמר לך שאת זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? אולי זה הפוך, אולי שום דבר אתה לא רוצה, אולי כל דבר אתה רוצה. בכל מקרה, אם אתה נכנס יותר עמוק פנימה, אתה גם לא יודע אפילו להבדיל בין רוצה ללא רוצה, אתה אפילו לא יודע להבדיל בין יש לאין, ואז אין שאלה למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, שאלה מטופשת, אין בכלל, אתה אפילו לא יודע שאתה רוצה או לא רוצה. יש פה את הפרספקטיבה של אין שאלה. בחיצוני שלו אין תשובה. בחיצוני שלו אתה רוצה, יש לך שאלה ותשובה ואתה חי. יש, אני את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. למה? כי ככה וככה. בעמוק יותר, את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, למה? לא יודע. אין לי תשובה. ובעמוק עוד יותר, אני אפילו לא יודע אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. אני לא יודע אפילו שיש לי רוצה ולא רוצה, לא יודע כלום. כלום לא יודע. נכנסים פנימה, מתחילים להיכנס פנימה, דוח. לא. כשאתה נתקע באין תשובה. קח אותה לדוגמה. לא, כשאתה נתקע באין תשובה, בשני הכיוונים. יפה. איך עושים? איך נכנסים לראש? אני מסביר לך. אומרים, אוקיי, אין תשובה. אבל שאלה יש, נכון? למה את זה אני רוצה? אז אני לא רוצה. אין לי תשובה למה, אבל מה אני עושה עם השאלה? תשובה. את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מי אמר שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? אולי את שניהם אני רוצה ולא רוצה בו זמנית. אולי אני אבדל בין רוצה ללא רוצה בכלל. אולי אני אבדל בין רוצה ללא רוצה. אולי אין הבדל בין יש רצון לאין רצון? נו, כשאתה שואל אולי אין הבדל ואז מה? אז מה תהיה התשובה? תגיד, אבל יש הבדל, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אני אגיד, אבל אולי אין הבדל. תגיד, לא, אבל יש הבדל, אין הבדל. לא, ואולי אין הבדל באמת, אז מה... אם אתה, אבל אם אתה באמת, אוקיי, אולי אין הבדל, אז איך אתה, למה אתה אומר שיש הבדל? למה אתה אומר שאת זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה, אם אתה לא בטוח במאה אחוז שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה? שואל את זה על אותו דבר.